מתחילים. טוב, ברוכים הבאים, תרגול, סליחה, מעבדה מספר 4, כן? ומה שאנחנו נעשה, אנחנו היום נתחיל לדבר על Data Preparation. אז בואו נלחץ על הקישור למעבדה, נלחץ עליה, ונתחיל וישר נבצע Save a Copy in Drive. כולם, כדי שלא נעבוד על המקורי, כמו שעשיתי שבוע שעבר, וקצת עשיתי נזק לעצמי, אבל תיקנתי אותו מיידית, אז הכל בסדר, ואת זה אני אסגור, כדי שאני לא אעשה אותה טעות פעמיים. טוב. אתה יכול להגדיל את המסך? פשוט בהקלטה הקודמת לא, כמעט ולא ראו מה שיש על המסך. כן, תודה. אחלה. אז מה עושים היום? הגיע הזמן שקצת ננתח מידע ברמה יותר גבוהה, ואנחנו צריכים להבין קודם כל שהמידע שאנחנו עובדים עליו הוא לא בהכרח מידע אופטימלי. יותר נכון, הוא בהכרח מידע לא אופטימלי. מה זה אומר מידע לא אופטימלי? יכול להיות שהמידע שקיבלנו, הרי מישהו אסף את המידע הזה, יכול להיות שאנחנו בעצמנו אספנו, ויכול להיות שמישהו אחר אסף את המידע הזה בשבילנו, ואנחנו עובדים על קובץ. עכשיו, הקובץ הזה, או הטבלה הזאת, היא טבלה שיש בה, יכול להיות שיהיו בה בעיות, כמו ערכים חסרים, שראינו שבוע שעבר. יכול להיות שיהיו ערכים שהם אפילו דופליקטס, כאילו העתקים בטעות שנוצר לי העתק של משהו פעמיים או יותר מפעם אחת. ויכול להיות שיש גם דברים שהם בכלל לא רלוונטיים. ויש איזה פיצ'רים מסוימים שאין לי בכלל שימוש בהם, ובטעות הגיעו לשם, או שהם הגיעו בשביל מטרה אחרת בכלל לאותו דאטאסט, ואני רוצה לרכז את המאמצים שלי רק בדברים תקינים ונכונים. וזה מה שנעשה היום בחלק הראשון של המעבדה. בעצם אנחנו נבצע את שלבים 1 ו-2. אז שלב אחד אומר, בוא נגדיר את הבעיה שלנו, בעצם את המטרה שלנו, מה אנחנו רוצים, לאן אנחנו רוצים להגיע. אנחנו בסופו של דבר, אני אגיד עכשיו את המילה הבאה, מודל, אנחנו נבנה מודל. עכשיו, אתם כרגע, לא יצא לנו עדיין לבנות מודלים, אבל תחשבו על מודל כאל איזה פונקציה, או איזה תוכנית, או איזה איזושהי קופסה שחורה כרגע, אתם לא יודעים איך זה בנוי, אז זה כמו קופסה שחורה שאתה מכניס לתוכה נתונים, והיא נותנת לך פלט איזשהו חיווי, איזושהי פרדיקציה, איזשהו, אתם יודעים מה, הכי קל, אם נדבר על המודל שאנחנו ננסה לפתח היום, לא נגיע לפתח את המודל, אבל המודל תמיד יהיה במשהו שאנחנו נשמור על הוא יהיה המטרה שלנו, הוא תמיד יהיה משהו שאנחנו נרצה לשאוף אליו. אז צריך שיהיה איזה מודל, צריך שתהיה מטרה, וזה בדרך כלל המטרה היא זה לפתור איזה בעיה מסוימת, ואז אנחנו נעשה, אחרי שיש לנו את המטרה, אנחנו ניקח, נאסוף מידע, וננקה אותו. לא רק ננקה אותו, אנחנו נכין אותו, בסדר? אנחנו נכין אותו לשלבים הבאים. שלב הבא, אתם רואים, הוא כבר מדבר על המודל, שלב 3 ו-4. אז בואו נבין מה המידע שיש לנו, וככה נבין גם מה המטרה שלנו באמצעות המידע הזה. אז פה שאתם רואים, יש פה תמונה של לב. אנחנו נעבוד על מידע שמדבר על בעיות לב, לא עלינו. מה שעשו זה שבאחד מבתי החולים אספו מידע על חולים שבאו למחלקת לב, ושמו הכל בטבלה, ובואו נסתכל שנייה על הטבלה. אז אני אביא קודם כל את הספריות הרלוונטיות להיום. הספריות הן NumPy, Pandas, וגם אנחנו נתחיל סוף סוף לעבוד עם גרפים, אז יש לנו Plotly. גם את Plotly אנחנו מביאים. בואו נסתכל על הטבלה. אז תראו, לטבלה קראתי Hard Data Frame, Hard DF, ויש לי פה, בואו נראה כמה, אז תראו, יש לנו 319 רשומות, 319 שורות, 319 חולים שהגיעו למחלקה מסוימת,
ולכל אחד מהם לקחו, מדדו כל מיני, לקחו כל מיני מדדים, למשל רמת הקולסטרול, CP, אני לא יודע מה זה, כאילו אני רק אומר לכם פעם, כאילו אני לא יודע מה זה, אני כן יודע מה זה, עוד מעט ביחד נגלה מה זה, אבל בשלב הראשוני אני מסתכל על הטבלה ואני, חצי מהדברים אם לא יותר, אני לא באמת מבין מה, מה אני קורא, ואני כן רואה שיש שם, אני רואה שיש לי גיל אותו פציינט, את הסקס שלו, כל אני כנראה מבין שזה קולסטרול, וכל מיני כאלה דברים עם קיצורים, בסוף אני רואה טארגט. טארגט זה כן או לא, yes or no. אתם רואים, פה אנחנו רואים רק את ההד, אז כתוב רק yes, אבל הכוונה היא שיש לנו מידע על פציינט שהגיע, לקחו לו מדדים, ואחרי בדיקה נוספת קבעו גם שהוא חולה לב. במקרה הזה אז yes, אם הוא לא חולה לב אז no. אז את המידע הזה לא אני אספתי, לא אתם אספתם, קיבלנו אותו. אנחנו בסך הכל אנשים, אני מזכיר לכם, זה באמת אנשים שיושבים ועובדים בזה. זה לא איזה קורס שהוא קורס נטו, משהו תיאורטי של האקדמיה, זה קורס שהוא מכוון תעשייה. זה באמת מצב שבו אנשים יושבים וקוראים להם data scientist, והם חוקרים את המידע שהגיע אליו, והם צריכים להוציא, להגיע למסקנות. צריכים לבנות מודל. אז מה המודל יהיה? המודל יהיה שאחרי שאנחנו נסיים, לא היום, כן? אבל בעוד כמה שבועות, אנחנו נצליח להגיד ככה, תנו לי חולה מגיע עכשיו למיון, או אני לא יודע, למחלקה, אני לא יודע אם יש לו מחלת לב או לא מחלת לב, אבל אני כן אצליח לקחת את כל הנתונים לגביו, ואז על סמך המודל שאנחנו נבנה, אני אגיד אם הוא חולה או לא חולה בסבירות מסוימת. בסדר? זה הרעיון, זה העבודה שלנו בעצם. לקחת נתונים ולהחליט, לקבל איזו החלטה לגביהם. האם אני חולה, האם אני לא חולה, האם אותו פציינט חולה, לא חולה, האם יש לו קורונה, אין לו קורונה, בסדר? מה הסבירות של דברים כאלה, וכן הלאה וכן. ולזה אנחנו נקרא פרדיקציה, בסדר? פרדיקציה זה בעצם מה שאנחנו ננסה לעשות. אז מי שאסף את המידע הזה, גם הלכתי ושאלתי אותו, תגיד לי, מה זה CP? אז הוא אמר לי, CP זה chest pain experience, ואלה הערכים, 1, 2, 3 ו-4. ולכל ערך הוא נתן גם בעצם פירוש, 4 זה אסימפטומטי, 3 זה כאב שהוא non-angina, לא שאני יודע מה זה, אבל תראו, כשאתם אנשים שאתם, זה יהיה המקצוע שלכם, ואני מאחל לכולנו להצליח ולהתקבל לעבודה במקצוע הזה, באמת, כי זה מקצוע מאוד מבוקש ומרוויח מאוד טוב, ואני לא אומר לכו לזה, אם אתם לא אוהבים את זה, אם אתם לא אוהבים, אז אל תלכו, אבל אם אתם אוהבים ורוצים, אז אנחנו נכיר גם מה זה כל דבר, בסדר? חשוב להכיר את המידע הזה, את המידע שעליו אנחנו עובדים, כאילו אנחנו גם עוד רופא מהמחלקה. טוב, לא ברמה ניסיון של רופא, אבל לפחות שיהיה לנו שפה משותפת, שנוכל להגיע להבנה, כי אם אנחנו נבין, או לא נבין עד הסוף את הערכים, לא נצליח לבנות מודל כמו שצריך. אז ביקשתי מאותו בחור, או מהאינטרנט, או לא משנה מאיפה הבאתי, מה זה כל אחד מהפרמטרים פה, מהפיצ'רים האלה? מה זה כל אחד מהפיצ'רים, ואז הוא הסביר לי. או הצלחתי להשיג את המידע, אז אמרתי, אוקיי, אז המידע כמו שהוא מאוד נחמד, לראות דברים מקוצרים, אבל אני מעדיף לשנות את הכותרות, שהם יותר, יסבירו לי יותר על מה אני עובד. כי אני לא באתי מעולם הקיצורים, אני לא יודע מה זה CP, אבל אני גם לא רוצה לזכור מה זה CP, אז פתחתי את זה ל-Chest Pain Type. בסדר? ומה זה RBP? RBP זה Resting Blood Pressure. מה, ועכשיו זה יותר ברור, שבעצם מה שנמדד פה זה לחץ הדם במנוחה. כל נהיה קולסטרול, Fasting Blood Sugar זה רמה של Blood Sugar בזמן צום
האם היא גבוהה או לא גבוהה, אז אחד זה גבוה, אפס זה לא גבוה, וכל השאר הם יחסית ברורים או לא ברורים, יש איזה טסט מסוים, יש קצב לב הכי גבוה שאותו אותו פציינט הצליח להגיע אליו, וכן הלאה וכן הלאה. טוב, אז זה בערך הדבר הראשון שאני אעשה. אני אעשה להבין את הדאטה סט שלי. עוד משהו שחשוב להסתכל עליו ברמה ראשונית, זה הפונקציה הזאת, Describe, אמרנו שנותנת לנו סטטיסטיקה מאוד בסיסית, דברים שכבר ראינו בעבר, ואני יכול כבר להתחיל להרגיש את הדאטה סט שלי, למשל, אם אני מסתכל על עמודת ה-Age, וכדאי לעשות את זה להרבה עמודות, אבל צריך להבין, כן? אני לא יכול לעשות את זה על עמודה שאני לא יודע מה היא, למשל, A1, C-Test, לא באמת יודע מה זה אומר, אז קודם כל אני צריך לדעת מה זה אומר, ואז להבין מה אני קורא. לעומת זאת, Age, כולנו יודעים מה זה Age, אפשר כבר להתחיל להבין מה קורה בדאטה סט הזה, בדאטה פריים הזה. אנחנו רואים שהגיל המקסימלי הוא 77, הגיל הכי צעיר הוא 29, כלומר יש לי חולים בגיל מ-29 עד 77. מה עוד אני יכול לראות? אני יכול לראות שהממוצע גילאים הוא 54, ממוצע חולה הלב 54 נשמע לי הגיוני, יש פה סטיית תקן של 9, מה שאומר שסטיית התקן לא כל כך נוראית, ומה עוד מאושש את זה, העובדה שהחציון, אתם רואים, חציון 56, הוא קרוב מאוד לממוצע. אז רוב החולים שלי הם יהיו בסביבות הגיל הזה, 45 עד 60, משהו כזה. אז זה נגיד מסקנה שאני יכול להסיק אותה רק מלהתבונן בטבלה הזאת. וזה דברים חשובים, זה נקרא EDA, בסדר? Exploratory Data Analysis, אני יכול אפילו להוציא, ממש לבודד את המידע הזה ולהסתכל על גרפים, אם זה היה מה שמעניין אותי באופן ספציפי, הייתי מתמקד רק בגיל, נגיד. אבל פה אנחנו עושים משהו יותר רחב, מצד אחד, מצד שני חשוב שתבינו, אתם כרגע עובדים רחב, אבל אנחנו לאט לאט נצטמצם לתוך דברים שמעניינים אותנו ספציפית, וכבר היום אתם תראו שחלק מהדברים שלא יעניינו אותי, אני כבר אפסיק להסתכל עליהם, אני אוריד אותם מהטבלה. חלק מהפיצ'רים כבר היום אנחנו נתחיל להוציא אותם מהטבלה. גיא, זה סוג של QA על הדאטה, מה שאנחנו עושים עכשיו? QA. מה זה QA? זאת אומרת, כאילו בדיקות שהדאטה תקינה ו... אתה יכול להגיד ככה, כן, אני לא אוהב את ה-QA, כי QA זה לא קשור לזה, זה שלב ראשון. שלב הראשון נקרא Data Pre-Processing. זה לא QA, כי QA זה אומר Quality Assurance, זה אומר שמישהו כבר עשה את העבודה ואתה בודק שהוא עושה עבודה טובה. פה אתה זה שעושה את העבודה, ואתה עכשיו מתחיל בעצם בלעשות סדר. הביאו לך מידע, המידע הוא מלוכלך, ממש ככה, זה מידע מלוכלך, יש בו הרבה רעש, ואתה מתחיל להוציא את הרעש, מתחיל לנקות, דברים שאתה לא צריך, תוציא, תנקה, אנחנו נראה עכשיו כל מיני סוגים של רעשים שיכולים להיות לנו, אנחנו נתחיל לנקות את הרעש. אוקיי? אז דבר ראשון שיכול להיות, זה שהדאטה שלנו בכלל לא תקין, אז אנחנו נבדוק, שהדאטה הוא תקין. מה יכול להיות גורם לדאטה לא תקין? נגיד שמישהו עכשיו, זה פקיד שאוסף לי את המידע, בטעות הכניס אתמול את המידע פעמיים. את אותו מידע הכניס פעמיים. יכול להיות? מרוב כל המסמכים שיש לו, הוא לא שם לב שבתחילת היום הוא שם את ה... הכניס את המידע למחשב, ובסוף היום הכניס את אותו מידע שוב למחשב. אז הוא יצר לי העתקים. אני רוצה לבדוק האם קיימים לי העתקים בדאטה סט שלי. אז בואו נכיר פונקציות שעושות את זה בשבילנו. אז הפונקציה הראשונה נקראת duplicates או duplicated. Duplicated זה פונקציה שעוברת שורה שורה, אתם רואים? שורה שורה, ואומרת לי האם היא העתק או לא העתק של שורה אחרת. אז שורה 0 היא לא העתק, שורה 1 היא לא העתק, אבל אני רואה ש314, 315, 316 ו318, למשל מפה, הם העתקים, כלומר יש שורה זהה, זהה קיימת
בתוך הדאטה סט הזה. אז איך אני יודע קודם כל כמה יש? כמה יש כאלה? אני פשוט יכול לשים פה סם. זה 13 דופליקטס, ואם אני רוצה להראות אותם, אז אני יכול להשתמש במה שעשינו עד כה, שזה חיתוך, ובתוך החיתוך אני אשים את התנאי לחיתוך. ואתם זוכרים איך, מה אני צריך פה להכניס? אני צריך להכניס פה איזה תנאי, נכון? אז התנאי זה בדיוק מה שכתוב פה. האם אני מדובר בדופליקט או לא בדופליקט? וזה בדיוק מה שמוחזר לי מהפונקציה למעלה. תראו מה קיבלתי. קיבלתי שכל השורות האלה כבר קיימות לי בתוך הדאטה סט. עכשיו רגע, זה שהן קיימות זה לא אומר שזה לא בסדר, כן? בהכרח ב-100%. אני צריך לבחון, פה אני צריך לעצור ולחזור ולבדוק האם יכול להיות שיש מקרה שבו ג'וליאן בן 53 יש לו, הגיע עם צ'סט פיין ויש לו כזה בד פרשר וכזה קולסטרול וכל הנתונים האלה ככה, וגם באותו דאטה סט הגיע עוד אחד שקוראים לו ג'וליאן והוא גם בן 53 והוא גם מייל וגם יש לו צ'סט פיין כזה והבלד פרשר כזה והקולסטרול הוא ככה וההארט רייט הוא ככה וככה. האם זה יכול להיות? כי יכול להיות שזה תקין ויכול להיות שזה לא תקין. אז אני אומר לכם שבדקתם ומצאתם שזה לא תקין, בסדר, בדקתם ובאמת התקשרתם, ואז הבחור שאסף את המידע אומר, וואי, יכול להיות שאתמול בטעות הכנסתי את אותו מידע פעמיים. כן, זה הכל נראה לי כמו המידע של אתמול. ואז אתם אומרים, טוב, אל תדאג, אני אפטר מהמידע הזה בשבילך. אז איך אנחנו נפטרים מהמידע הזה? יש פונקציה. rdf.dropdup duplicates, אתם רואים? drop duplicates, אני אעלה קצת למעלה שתוכלו לראות יותר טוב. מה שהיא עושה, הפונקציה הזאת יודעת ממש למחוק את הדופליקטס, את כל השורות האלה שראינו, רק חשוב להכניס לה את הפרמטר in place true, כי אנחנו רוצים שהיא תשנה את הטבלה הנוכחית, את הדאטה פריים הנוכחי. בואו נראה מה קיבלנו. אז מ-300 ו... בוא נראה כמה היה לנו לפני, 319, אתם רואים 319 שורות, נשארנו עם 306 שורות. אז נמחקו לנו 13 דופליקט, אבל מה שאני שם לב, זה תראו מה קרה לאינדקס שלי, אתם רואים את האינדקס? 301, 302, ופתאום 310. צריך לעשות reset index. נכון, אז צריך לעשות reset index. reset index אומר, בואו נתחיל לספור מההתחלה, מ-0 עד 305. אוקיי, בואו נעשה את זה in place. in place, מה קרה? אוקיי. ומה עוד חשוב לעשות? תראו, אם אני אשאיר את הריצה של הפונקציה ככה, כמו שהיא, אז בואו נראה מה נקבל. אז תראו מה קיבלתי. עמודות של אינדקס. קיבלתי עמודת אינדקס חדשה, מ-0 עד 305, וקיבלתי את העמודה הישנה. אתם רואים? זה שומר לי את העמודה הישנה. אני לא רוצה שהוא ישמור את העמודה הישנה, אז אני אומר לו, דרופ שווה... בסדר? עכשיו תראו, מה שקרה, זה כבר נעשה, כן? אני אריץ עוד פעם, זה לא ישנה, כי כבר עשיתי את הפעולה הזאת. אז איך אני מגיע עד ל... מריץ מההתחלה את כל הקוד שהיה מקודם, עד לנקודה הזאת? אני הולך ל-runtime, run before. ראיתם? runtime, run before, מי שרוצה control plus F8, בעצם מריץ לי את הכל עד לפה, ועכשיו פה אני אריץ את זה. כאילו הרצתי אותו בפעם הראשונה. עכשיו הכל בסדר, אתם רואים, קיבלתי אינדקס מ-0 עד 305.
די, השאלה לגבי ה-in-place. זה מחליף בעיקרון את העניין של ההשמה לדאטה פריים חדש? זאת אומרת, זה... זה במקום לדרוס את אותו אחד, אני אומר, תשנה את הקיים. בסדר? אוקיי. טוב, אז בואו נעשה, נדבר קצת על ערכים חסרים. אז בואו נסתכל על דברים שכבר ראינו שבוע שעבר, אז אני אעשה את זה מהר. אם אני רוצה לדעת אם קיימים לי ערכים חסרים, אני משתמש באיזה פונקציה? איך קוראים לה? is? is null נקודה count. is null, לא נקודה count. נקודה sum. לא נקודה sum. גם לא, לא בדיוק, כן? תלוי מה אני רוצה. שם יראה לי עבור כל עמודה כמה חסרים יש לי, אבל אם אני רוצה לדעת כמה שורות יש שחסר בהם ערכים, אז אמרנו בוא נלך נבדוק מעמודה כלשהי. עמודה כלשהי זה אומר any, any ועמודה אני אומר axis שווה 1, ואז אני רואה שיש לי 282 ערכים חסרים סך הכל, בסדר? 282 שורות שבהם יש ערכים חסרים. אם אני רוצה להראות אותם, ממש להציג אותם, אז אני אשתמש במה שכתוב פה בתור סלייסר. אני אשים את heart.df נקודה is null any axis שווה 1 בתוך התנאי. כי מה זה עושה? זה עובר שורה שורה ואומר לי האם יש בנל או אין בנל. יש בנל, אין בנל, וכל השורות שיש בהם נל יופיעו לי פה. בסדר? אז הנה כל השורות שיש בהם נל, אפשר לראות. אז למה היית צריך את האקסיס שווה אחד? למה היית צריך לסמן את זה שזה כמה עמודות? אני אומר, כל השורות שבהם תעבור על עמודה כלשהי. אתה רואה, any, זה אומר עמודה, אקסיס אחד אומר עמודה, ואני אומר כלשהי. בעמודה כלשהי יש לי נל. על כל השורות שבעמודה כלשהי יש בנל. ואם לא, זה היה פשוט מביא לך את השורה שלמה שהיא נל? זאת אומרת, היה בודק איזה שורה שלמה היא נל? אם לא היית עושה אין בעמודות? תסתכל, תעשה ככה. מה זה אומר? העמודות שיש בהם נל. יש רק ארבע עמודות שיש בהם נל. בסדר? וככה, זה השורות שיש בהם נל. טוב, בואו נשמור, אני רוצה שנייה לשמור את זה לתוך איזה דאטה פריים, כי זה יעזור לנו. אז אני רוצה לשמור את כל השורות, בסדר? את ה... רק את ה... בעצם, בוא נשמור את ה-is-null לתוך איזה מיסינג. אז כרגע המיסינג זו בעצם טבלה שאומרת לי, תראו מה היא אומרת לי, true ו-false, אם הערך חסר, אז true. למשל, חסר לי פה, הנה, חסר לי tilt test, פה מידע, אז קיבלתי true. ראינו את זה גם שבוע שעבר. בסדר? ככה זה נראה. אז עכשיו אני יודע איך... אני יודע שחסר לי מידע. בואו נסתכל עוד פעם על מיסינג, אבל אני רוצה לסכום לפי העמודות. אז אני אומר סם. למה זה עוזר לי? כי אני רוצה שתבינו משהו מאוד מאוד חשוב. בואו נסתכל ככה. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה בעצם לנסות לטפל במידע החסר. אז רשמתי פה כמה שורות. שורה הראשונה היא מבצעת בעצם קופי של הדאטה פריים המקורי. אתם רואים? ולפונקציה שיודעת לעשות את זה פשוט קוראים קופי. במקום לעבוד על הדאטה פריים המקורי, אני רוצה לעבוד על העתק שלו. ככה אני לא באמת משנה את הדאטה פריים המקורי, והוא נשאר לי כמשהו שאני תמיד אני יכול לגשת אליו.
אם אני רוצה לבחון משהו, אני רוצה לעשות איזה משהו זמני ולא רוצה להרוס, אז אני אעשה איזה קופי. בסדר? לגיטימי לחלוטין. עכשיו תראו, טיל טסט חסר, יש חסרות לו 282 ערכים, חסרים 282 ערכים, מקס הארט רייט חסר ערך אחד, קולסטרול חסר ערך אחד, והעמודה של סקס גם חסר לה שני ערכים. אז אני רוצה לטפל בזה. עכשיו מה שאני הולך להראות לכם זה השימוש בפונקציה שיודעת להשלים ערכים חסרים, אבל מה שאני הולך לעשות עכשיו זה רק להראות לכם איך היא עובדת. אני לא אומר שככה צריכים הדברים לעשות. אני רק נותן לכם אפשרויות שונות. איך הדברים יעשו, אנחנו נדבר ברגע שנבנה מודל מההתחלה עד הסוף כמו שצריך. כרגע אני רק רוצה שתכירו את הפונקציות. אז הפונקציה שיודעת להשלים ננים זה fill na, fill none, כאילו fill not a number. ועכשיו היא מקבלת מה שנקרא value. זה אחד הפרמטרים שהיא מקבלת. מה הערך שאותו אתה רוצה להחליף בתוך till test? אז בוא נגיד, ושימו לב, till test, בוא נלך לערך תקין בtill test. הנה פה. אתם רואים שיש לי 0, 1, ויש לי גם ננים שחסרים. אז אני רוצה להשלים. עכשיו, till test, 0 או 1, אני כבר בדקתי, ואני יודע ש-0 זה אומר שמי ש... זה בעצם מבחן שמנערים כנראה את הגוף או משהו כזה. 0 זה אומר נכשל במבחן, 1 זה אומר הצליח במבחן. אז התוצאה הזאת היא יכולה להיות חשובה לי, ואם היא חשובה, אז אני אלך ואני אברר מה קרה למידע, ונגיד ואותו בחור אמר לי, לא עשינו בכלל את המבחן על אותו, על אותו, על אותו, על אותם פציינטים. אז בשבילי, זה שכתוב שם נן, לא אומר שלא נעשה מבחן, אז אני יכול לשנות את זה, שאם, בוא נגיד, שעכשיו אני מחליט שהעובדה שלא נעשה מבחן, זה אומר שאני שם מינוס אחד. טוב, אם זה נכון, לא נכון, אם זה תקין, לא תקין, אני לא מדבר על זה כרגע, אני רק מראה לכם את האפשרות להחליף ערכים. וחשוב כמובן לעשות in place. בואו נראה, סקס. סקס, האפשרויות, שימו לב, הם male או female. בואו נגיד, ואני מחליט, לעשות fill na, שכל מי שהמידע שחסר לי, שהוא יהיה פימייל. בסדר? In place. שווה את זה. קולסטרול. בואו נגיד שאת הקולסטרול, ה-value, אז שה-value יהיה הקולסטרול הממוצע. אז איך אני אומר קולסטרול ממוצע? אני הולך ל-RDF, נקודה, קולסטרול. איך אני אומר ממוצע? מין. מין. מין, נכון. אז אני פשוט מריץ אליו את פונקציית הממוצע, מין, ושוב, לא לשכוח, in place. עוד אפשרות, זה להגיד, בוא ניקח עבור ה-max heart rate achieved, בואו ניקח את, את המקסימלי. למה את המקסימלי? כי ככה החלטתי. בסדר, עשיתי מחקר ובדקתי והתייעצתי עם הרופאים, והם אמרו לי, כדי להחמיר, נגיד, תלך למקסימלי. אני גם לא חושב שזה הדבר הגיוני לעשות, אבל אני רק רוצה להראות לכם שזאת אפשרות. אז hardf נקודה max heart rate achieved נקודה max. וכמובן ש-in place שווה טוב. טוב, אחלה. אז עכשיו בואו נראה ערכים חסרים. בואו נסתכל נגיד על הקולסטרול, איך הוא חסר. אז תראו, פעם בשורה מספר 86 הקולסטרול היה חסר. ועכשיו, כשאני אלך לקולסטרול, הנה הוא פה, תראו מה הערך שנכנס. זה הערך הממוצע. זה הערך הממוצע של הקולסטרול בטבלה RDF. אם אני רוצה לראות את כל המיסינג, את כל הערכים החסרים, אז אמרנו, פשוט נריץ ככה,
ונוכל לראות שקיבלנו את, בכל הערכים החסרים, שזה 282 ערכים חסרים, בעצם אין לי נן אחד. אתם רואים, נגיד טיל טסט היה נן, נהיה מינוס אחד. אז ככה מטפלים בערכים חסרים. אני רוצה להדגיש משהו, אז אני אקרא את המשפט שכתבתי לכם פה. בדרך כלל אני לא קורא את המשפטים באנגלית, אבל תראו, הם פה בשבילכם, הם בעצם מחליפים את מה שאני אומר בעל פה. אם תרצו לחזור אי פעם למחברת הזאת ולא לצפות בהקלטה, תוכלו באמת לקרוא, וזה יהיה שם בשבילכם. בואו נקרא שנייה, the fill in a method is more useful when we have better understanding of the reasons for the missing values and their importance. כלומר, במילים אחרות, לא סתם לשים ערכים, לא סתם להשלים ערכים. הערכים שאנחנו משלימים, יש להם השפעה. יש להם השפעה על המודל שלנו, על ההחלטות שיעשו בעקבות ההשלמה הזאת. ולכן, לחקור את העניין טוב, להגיע למסקנות הנכונות, ורק אז להשלים ערכים. בסדר? זה חשוב. אפשר שאלה לגבי ה-value שם? רוץ. אתה שמת בטיל טסט, בפיל עיני, value שווה מינוס אחד. בכל השאר לא הכנסת value שווה למשהו. כי זה הערך הראשון, נכון? זה הפרמטר הראשון, תסתכל. value שווה, נא. אז אני יכול להגיד value שווה, אבל בגלל שזה הפרמטר הראשון גם ככה, אז אני לא חייב לציין את שם הפרמטר. אוקיי. בסדר? זה פייתון בסיסי וכל שפה אחרת. אז מה עוד אפשר לעשות? תראו, אני רוצה להריץ את השורה הזאת, לפני שאני מריץ אותה, מי שיכול להגיד לי מה היא תעשה? תקראו רגע את השורת קוד הזאת. מי שיכול לנסות להבין מה כתוב פה. עצבו את ה-normalize וה-margin, תתעלמו מהם, נעיף אותם מפה שלא יבלבלו אתכם, עד לפה. מה הפונקציה הזאת יודעת לעשות? סופרת את השורות של מיסים, שכל האלו שחסר להם, שהיה חסר להם בטבלה טיל טסט, זאת אומרת את כל אלו שמילית להם את הערך ידנית? פה זה המיסינג, זה אומר שלא מיליתי בהם, לא ביליתי בהם. מה זה מיסינג? זה אומר true או false, true זה אומר חסר ערך, false אומר יש ערך. אז סופרת אלו שבטבלה שחסר להם טיל טסט. מצוין. אז בעצם מה קיבלנו? קיבלנו את התדירות, נכון? אמרנו cross tab נותן לי תדירות. תדירות של ערכים שבהם לא חסר ערך, ולכן false, והערכים שחסר להם ערך עבור עמודת הטיל טסט. כלומר, מהטיל טסט, תראו מה אני רואה. אני רואה ש-282 ערכים חסרים, לעומת 24 ערכים שנמצאים. כלומר, אם אני אסתכל על 100%, 90% חסרים. וזה המון, מעל 90% אפילו חסרים. במקרה כזה, מה כדאי לעשות? מה לפי דעתכם כדאי לעשות? או לדבר עם הבעלים של הנתונים, או להוריד את העמודה הזאת. כדאי באמת להוריד את העמודה, להגיד, שמעו, גם כנראה שזה משהו שהוא לא תקין עד כדי כך, שאפילו אני לא יכול להתייחס אליו. תמיד צריך לדבר באמת ולשאול, תגיד לי מה קרה לעמודה הזאת, ואז הוא יגיד, שכחתי להעביר לך את הנתונים, אתה צודק, ויעביר ואולי ישלים, או שהוא יגיד, כן, הייתה לנו בעיה עם המכונה הזאת, או עם הבדיקה הזאת, והיא עבדה רק 10% מהזמן. אז אני אגיד לו, שמע, 10% מהזמן, זה לא מספיק, אני לא יכול להסתמך על זה, מוחק את זה, מוריד את זה. אז הנה, תראו, טיל טסט יורד מהדאטה פריים. איך אני מוחק עמודה מהדאטה פריים? מה שם הפונקציה? rdf נקודה drop. drop. אז אני אעשה את זה, אם אתם עושים יחד איתי, אז לא להריץ את השורה הזאת, כי אני עדיין לא רוצה למחוק אותה, אני רק אכתוב אותה שתהיה לנו מול העיניים, שתוכל להיזכר. אז שם העמודה אמרנו tilt test, tilt קו תחתון test, ו...
ואנחנו ניתן את פקודת האקסיס, את הפרמטר אקסיס שיגיד שאנחנו מדברים על עמודה ולא על שורה, אז אקסיס שווה 1, ואין פלייס שווה טרום. טוב, אז לא להריץ את השורה הזאת, לעבור אפשר לשורה הבאה. למה אנחנו לא נוריד את זה ככה? כי אני רוצה להראות לכם, להכיר לכם פונקציה או פרמטר נוסף בתוך drop na, והפרמטר הזה אומר, שימו לב, trash. מה זה trash? זה קיצור של threshold. זה אומר בעצם עד כמה ערכים שהם לא ננים זה עוד בסדר. מעבר לזה, אני כבר מוריד את כל העמודה. אז תראו, אמרתי drop na, תוריד את כל מה שהוא נעל, ואמרתי תוריד עמודה, אז axis שווה 1, in place, אז אנחנו מבינים גם את זה, וthresh שווה 200. כלומר, אם יש לי יותר מ-200 ערכים חסרים, תוריד את כל העמודה. בסדר? ברור מה זה הthresh הזה? זה בסך הכל להגיד, מה זה עוזר לי? זה אומר, זה עוזר לי שאם אני יודע שיש לי סך הכל 300 שורות, ואני מחפש עמודה שיש בה 200 נלים, אז אם אני עובר אחת-אחת ומחפש, אז סבבה, אז אני אריץ כל פעם דרופ לעמודה הספציפית הזאת, נכון? אבל כרגע אנחנו עובדים, כי אנחנו פה באקדמיה, אנחנו לא נעבוד על משהו שהוא מלא מלא פיצ'רים, יכול להיות אבל שבעבודה שלכם אתם תאספו מידע ולא יהיה לאותו פציינט 12 בדיקות או כמה שיש אצלנו עכשיו 10 בדיקות, 20 בדיקות. יכול להיות שיעשו לו ותקבלו מדדים על מאות של בדיקות. בסדר? מאות של מבחנים או דגימות שעשו לו. ויכול להיות שהרבה מהעמודות האלה יהיו חסרות. לכן, עדיף להריץ drop na ולא לעבור אחת-אחת, כי drop na פשוט עובר על כל העמודות ומחפש עמודות שיש בהן יותר מ-200 ערכים חסרים, מעיף אותן. אז אנחנו נריץ את הפקודה הזאת, ונחפש באמת לראות אם, אתם רואים, אני לא אמרתי למחוק באופן ישיר את tilt test, אבל אם נעבור, נחפש את tilt test, תראו שהוא לא נמצא פה. בסדר? טוב, עוד אפשרות, בואו שנייה, אני אעשה פה איזה, אני אראה לכם מה מצב הערכים החסרים כרגע. אז מצב הערכים חסרים כרגע, אני אלך ל-heart df, נקודה is null. בואו נעשה רק סם. בואו נראה, אז tilt כבר לא קיים, אבל אני רואה שיש לי ערך חסר אחד פה, במקס heart rate, קולסטרול גם חסר, 1, ובסקס חסרים לי 2. במקרה, נגיד ואני עכשיו אומר, אוקיי, הדאטה סט שלי כל כך גדול, שלהוריד שורה 1, 2, בגלל ערך חסר, אני יכול לחיות עם זה. בסדר? זה לא משמעותי. זה ממש מעט לעומת כמות המידע שיש לי. כרגע בינינו, הכמות, מה לפי דעתכם? כרגע אנחנו עובדים על 300 ומשהו שורות, זה הרבה מידע או פחות מידע? או מעט מידע? מעט. זה מעט מאוד, חברים. זה לא ביג דאטה, זה סמול דאטה. בסדר? זה ממש סמול דאטה. 300 שורות זה כלום. זה מה שנקרא טוי דאטה סט. זה רק משהו שאנחנו משתעשעים איתו, משהו שאנחנו לומדים איתו. אבל זה לא באמת דברים שקיימים בעולם המציאותי. בעולם המציאותי אנחנו נעבוד ביג דאטה. ביג דאטה זה אומר כל היוזרים של פייסבוק נגיד. בסדר? זה המון. כל היוזרים של אינסטוש. וכן הלאה וכן הלאה. על זה מדובר. מה שאנחנו נעשה עכשיו, זה נראה לכם מה אני כאילו הייתי עושה, ואני גם פה לא אומר שזה מה שאתם צריכים לעשות באופן מוחלט, אבל משהו שכדאי לשקול. במקרה שכמות המידע שחסרה היא מזערית לעומת כמות המידע התקינה. אז איך אני מוחק שורות שיש בהם נן, בלי לחשוב פעמיים, אני שוב משתמש בדרופ-נא,
אז בואו נלך ל-Heart Data Frame, נקודי Drop NA, Drop NA, ונריץ אותו ככה. שימו לב, בצורה כזאת הוא אומר, אני עובר על כל השורות, בסדר? ומוחק אותם. על כל השורות שיש בהם נעל איפשהו, נען איפשהו, אני מוחק. בואו רק נוודא שהוא עושה את זה in place. אוקיי, אז בואו נסתכל מה עשיתי בינתיים בתא הזה. תראו, אני מריץ אותו. אז עשיתי copy, קודם כל של המצב הזה, מה שאתם רואים פה, ואחרי זה עשיתי drop NA. כלומר, מחקתי את השורה הזאת, מחקתי את השורה הזאת, מחקתי את שתי השורות האלה. הורדתי את כל הנעלים. אז פה יש לי טבלה שיש בנעלים, פה יש טבלה שאין בנעלים. למה זה טוב לי? כי מה שאני אעשה עכשיו, אני בעצם רוצה לבחון האם הייתה השפעה על הפעולה הזאת. האם הצלחתי, או אם הרסתי, או השארתי את הדברים בסדר. אז תראו מה עושים. אנחנו נריץ את פונקציית ה-Describe על ה-Dataset אחרי השינוי, שנייה, ונריץ את פונקציית ה-Describe על ה-Copy, בסדר? לפני השינוי, ונעשה אחד פחות השני, ועכשיו אנחנו רואים מה עשינו. בעצם אנחנו רואים שהחסרנו פה שלושה איברים, החסרנו פה שלושה איברים, מפה הורדנו רק שתי שורות, מפה הורדנו רק שני איברים, שני איברים חסרים, זה ההבדל בין מה שהיה מקודם לעכשיו, ונסתכל אם שינינו דברים באופן משמעותי. אז אני רואה שאת הממוצע של הגיל בקושי שיניתי, הורדתי אותו רק ב-0.002, ואת החציון בחצי. כלומר, מה שאני רואה פה זה שלא עשיתי דברים משמעותיים. מחפש מספרים גדולים, אני לא רואה, ממש. בלאד פרשר, שיניתי אותו ב-0.23 בממוצע. זה ממש, הדברים הם ממש מזעריים, אז אני רואה שבסך הכל לא עשיתי שינויים קריטיים, ולכן אין לי בעיה עם הפעולה הזאת. בסדר? כן, הייתה שאלה. אם אני רוצה להוריד את השורות, אני לא צריכה לפני אינפלס לעשות אקסיס שווה אפס וכל מה שעשינו לפני כשרצינו להוריד את העמודות? אבל כאופן דיפולטיבי, אקסיס שווה אפס. אוקיי, סבבה. בסדר? אני רשמתי אחד כי איך אני יודע? תסתכלי. זה לא דיפולט, סבבה. רשמת אחד כי... לא, תסתכלי. תסתכלי למעלה, פה מה את רואה? אני לא יכולה להזיז את העכבר. את רואה אקסיס שווה אפס כדיפולט? כן. אז לא צריך לכתום אם זה כבר כתוב לי באופן דיפולטיבי. סבבה, תודה. אז באופן דיפולטיבי הוא מוריד לי שורות. אני רציתי להוריד עמודות, אז שיניתי אותו לאקסיס שווה אחד. זה ככה יהיה כמעט תמיד. את יכולה לחשוב על זה כתמיד. תמיד זה יהיה דיפולט שורות, ואנחנו נרצה לשנות לעמודות, נעשה זה. טוב, עד פה טיפלנו באמרנו, ערכים חסרים. טיפלנו גם בדופליקטס. נכון? בהתחלה. בעצם, שימו לב שעכשיו קיבלנו טבלה, ובטבלה שלנו אין ערכים חסרים. נכון? אם אני אריץ עכשיו פה RDF, בואו נעשה, או לפני, RDF נקודה is null. נקודה any axis שווה 0, axis שווה 1, סליחה, נקודה sum, בשביל לראות כמה יש לי, אני אקבל 0. אין לי שורות שיש בהם ערכים חסרים. אז יופי, טיפלתי בכל הערכים חסרים, טיפלתי בכל הדופליקטס, אפשר להמשיך הלאה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לטפל בו, זה כל הסטרינגים שיש לי בתוך הדאטה סט. ומה הבעיה בסטרינגים? בואו נסתכל שנייה על ההד פה. תראו. כשיש לי נגיד את העמודה הזאת, עמודת המין של אותו פציינט, אם זה זכר או נקבה, מה הבעיה שזה רשום לי בצורה של סטרינג? מישהו יכול לחשוב? סמים וקאונטים וכאלה, זה יכול לעשות בלגן. כאילו, זה שנה לך טיפה את הקוד. לא,
אני בסדר, אני מתכנת טוב. אני יכולה להתמודד עם הקוד. קוד לא בעיה. מה כן הבעיה? תסתכלו שנייה פה. אתם רואים פה סקס איפשהו? בכל הסטטיסטיקות שאני מריץ, האם אני יכול להסתכל על סטרינגים כאל משהו שאני יכול להריץ עליו סטטיסטיקות? לא. נכון? כי מה לעשות? מדובר במחשב. מחשב יודע לעשות פעולות על מספרים. הוא לא יודע לעשות פעולות על סטרינגים, ואני צריך לעזור לו. אני צריך להגיד, אוקיי, בוא נשנה את מייל למספר ואת פימייל למספר. כל משהו סטרינגי, אני רוצה מספר. מה עוד יש לי פה? טארגט. טארגט yes יהיה מספר, ו-no יהיה מספר אחר. וזה מה שאנחנו נעשה עכשיו. שימו לב, אנחנו מדברים על קטגוריות שהן או בינאריות, או שיש בהן סדר. אנחנו נדבר על זה יותר לעומק בהמשך, ממש עוד מעט, אבל תראו, כרגע אני רק רוצה להפוך את העמודה הזאת, סקס, ל-1 ו-0, 1 ו-0, 1 ו-0, ואת הטארגט, טארגט אמרנו זה אם אותו פציינט חולה או לא חולה, גם ל-1 ו-0, 1 ו-0. אז איך אני מבצע את זה? איך אני הופך מחרוזת למספר? ובכוונה אני מדגיש את המילה הופך, כי הפונקציה שנשתמש בה נקראת replace. אז hardDF, זה, אני רוצה להחליף את עמודת ה-H, אז שימו לב, נקודה H, נקודה replace. סבבה? אז איך אני מחליף? בעזרת פונקציה שגורם ל-replace. מחליף בין string למספר. האמת שאני יכול להחליף בין, איך שבא לי, כן? כי מה הפונקציה הזאת מקבלת? מקבלת פרמטר ראשון נקרא to replace, מה אני רוצה להחליף, ותראו מה, איך אני מעביר את המידע, תגידו לי אתם, מה זה? מה הדאטה, דאטה סט הזה? מילון, מילון, דיקשנרי. כן, זה מילון. הפונקציה הזאת to replace מבקשת מילון. ואיך המילון הזה, מה הערכים שאני צריך להכניס למילון? אז הערך הקיים ומה הערך החדש. אז אנחנו מדברים על סקס, יש לי מייל ופימייל, אז בוא נגיד שפימייל, הסטרינג הזה, פימייל, שהוא יהיה 0, פסיק, מייל, שהוא יהיה 1. מה חשוב לעשות? In place. טוב, בוא ניקח את זה שנייה, את השורה הזאת, Ctrl-C, Ctrl-V, אני משכפל אותה, ועכשיו אני לא רוצה לרוץ על ה-Age, אני רוצה לרוץ על ה-Target. אז ב-Target הערכים שלי זה לא female ו-male, אלא yes ו-no, אז no יהיה 0, ו-yes יהיה 1. גיא, למה יש replace, ואז יש גם to replace? זה שם הפרמטר. To replace? כן, זה עם הפרמטר. את רואה, זה בתוך הסוגריים. נכון. רואה? זה בתוך הסוגריים. תסתכלי בחתימה, זה מה שביקשו ממני. מה לשים בתוך הפרמטר הזה? To replace, אז שמתי. אוקיי. טוב, אז בוא נראה איך עכשיו, בוא נראה מה לא בסדר. כן, compare, H female, male. אולי אני צריך, בוא נסתכל אם יש איזה עוד פרמטרים שאני מפספס. אולי כי זה H בראשון שכתבת ובכלל הכנסת female ומייל. תודה. אז לא אייג' אלא סקס, מעולה. ראייה טובה, נכון? אז זה סקס, פימייל ומייל, לא אייג'. יופי, אז עכשיו זה רץ. תודה רבה על העזרה, ותראו מה קרה למייל ולפימייל, הפכו להיות 1 ו-0. אז 1 זה מייל, 0 זה פימייל. בואו נראה מה קרה לטארגט, פעם היה yes ו-no, עכשיו הוא 1 ו-0. מעולה. יופי. אז בזה טיפלנו. ומה זה עוזר לי?
עכשיו אני יכול להריץ ממש סטטיסטיקות, ואני אוכל להמשיך הלאה בכל השלבים הבאים, כי אני אעבוד רק על מספרים. אז תשתדלו תמיד, כמעט תמיד, לעבוד רק על מספרים. טוב, יש לנו פה עוד עמודה אחת, שהיא עמודת השם, נגיע גם לטפל בה. בסדר? תראו מה קרה לדאטה טייפ. מה קרה לדאטה טייפ? הנאים היה מחרוזת ונשאר מחרוזת, אבל הסקס שפעם היה מחרוזת, מייל ופימייל הפך להיות אינט, וגם הטארגט הפך להיות אינט. שאלות? אין. אז בואו נעשה את התרגיל. נעשה אותו ביחד. בואו נעשה את תרגיל, את שאלה מספר 1 כבר עכשיו, נריץ אותה, הפתרון שלה מופיע פה, אז אני אריץ אותה. בעצם מה שביקשו מאיתנו זה להביא את הדאטה סט הזה, את ה-weather. ב-weather הזה יש בסך הכל 11 שורות, אתם רואים, ו-4 עמודות סך הכל. עבדנו עליו כבר מקודם, ראינו אותו בעבר. יש פה את האינדקס, האינדקס הפך להיות בעצם תאריך, בסדר? ואמרנו שאת התאריך הזה זה באמת דאטה, זה דאטה טייפ מסוים, זה טיפוס, משתנה מטיפוס תאריך, בסדר? משתנה מטיפוס דייט טיים, ככה הוא נקרא, הוא לא סטרינג, הוא ממש משתנה מטיפוס מסוים. למה זה עוזר לי? כי אני יכול לבצע פעולות שקשורות לזמן. אנחנו נראה עוד מעט פעולה שקשורה לזמן שאפשר לבצע. טוב, אז מה מבקשים מאיתנו? מבקשים מאיתנו כמה שורות חסרות ולהדפיס אותם. בסדר? זו שאלה 2 ו-3, אז בואו נראה. אז בואו, איך אני אומר כמה שורות חסרות? אז לטבלה הזאת קוראים מועטר DF. מישהו רוצה לעזור לי? מה, להכתיב לי ממש? אמרנו is. נעל. is not נקודה סם. נקודה אני. נקודה אני. בסוגריים, אקסיס שווה לאפס, העמודות, אחד. אחד. נקודה סם. כן, זה ייתן לי כמה שורות חסר בהם ערך. רוצים לראות? ותראו, בכוונה הטבלה כל כך קטנה, אם אמרנו שזאת טבלה, שמקודם הייתה לנו טבלה קטנה עם 300 שורות, אז זה טבלה קטנה, קטנה, קטנה מאוד, והסיבה שהיא כל כך קטנה היא כי אני יצרתי אותה. אני יצרתי אותה כדי שיהיה לנו מה לתרגל. זה לא באמת מידע קונקרטי, זה סתם משהו שנוכל להבין איך הדברים עובדים באמצעותו. אז בואו נראה, 7 שורות, בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אתם רואים? 7 שורות שבהן יש ערכים חסרים. יש יותר מ7 ערכים חסרים, נגיד בשורה הזאת יש פעמיים, אבל מה שהפונקציה הזאת יודעת לעשות, שכותבים אותה ככה, זה לספור את מספר השורות שבהן יש ערכים חסרים. איך אני מציג את השורות האלה? אז איך אני מציג את השורות האלה שבהן יש ערכים חסרים? אני אקח את כל מה שכתוב פה, עד ה-N, ללא הסם, אני מעתיק אותו, העתקתי אותו כרגע עם Ctrl-C, ואני אשתמש בו כחיתוך, אני שם אותו פה בפנים, אני אקבל את השורות החסרות. אם אני אשים אחד ליד השני, אתם תראו שהשורה בתאריך הרביעי, הרביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, בואו נראה, חסרים. הרביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, הנה בכולם ישנן. ועוד, כן? אבל זה בדיוק זה, סמכו עליי. 4. תראו, ב-4 אומרים כזה דבר. מה המטרה? בוא נבין, בוא נדבר על המטרה שלנו כרגע בדאטה סט הזה, בדאטה פריים הזה. בוא נגיד והמטרה שלנו היא לנסות לשער מה יהיה מזג האוויר מבחינת האיבנט, האם ירד גשם, האם הוא יהיה סני, האם ירד שלג, האם יהיה קלאודי, האם יהיה מעונן, בהינתן כל שאר הפרמטרים, שזה הטמפרטורה, ה-wind speed ואיזה סוג של יום זה היה, האם זה היה חג, האם זה היה סוף שבוע, או אם היה יום חול. ואני אומר שיש פה פרמטר אחד או פיצ'ר אחד מיותר.
מישהו יכול לחשוב מהו הפיצ'ר המיותר? איזה פיצ'ר לא עוזר לי לנבא האם יש, יהיה לי גשם, או האם יהיה לי שמש, או האם ירד שלג? לא, אני חושב שזה מיותר, אבל... די טייק. מאוד מיותר. זה משנה... באיזה מדינה אתה? רגע, באיזה מדינה? יש מדינות שרק בוויקנד יש שמש, ובשאר הימים יורד... התאריכים משנים, לא? חשבתי שאתה מדבר על התאריכים, סורי. לא, אני מדבר על הדי טייק. פה. האם אני יודע, האם יש מדינה שבה אני קובע כשיורד גשם רק שלא, כשזה לא חג? הלוואי וזה היה ככה, נכון? בתאילנד. כן, הלוואי. אז אפשר להגיד כבר עכשיו שכדי לחזות מה יהיה מזג האוויר, כן, מבחינת קטגוריה, זה שהעובדה שמדובר ביום חול או בחג או בסוף שבוע לא משנה מאומה, ולכן העמודה הזאת לא רלוונטית בשביל. היא לא תיתן לי שום מידע. היא רק תבלבל לי את המודל. בסדר? היא רק תבלבל לי את המודל, ואני אעיף אותה. אז איך אנחנו מעיפים את העמודה הזאת? drop. weather.df, נקודה. drop. ומה אנחנו צריכים להעביר? את שם העמודה. השם העמודה אמרנו זה event. רק בוא נראה שזה עם היא גדולה, קטנה, היא קטנה, event, ואנחנו נגיד שזאת עמודה, אז אקסי שווה 1, ואנחנו גם נגיד, בוא נעשה את זה in place. טוב. למה event? אתה מורה את ה... כן. את ה-day type. אז תראו, מה קורה שעושים טעות? כמו שאני עשיתי עכשיו, נכון? מה אני צריך לעשות עכשיו? מריצים את הכל חוץ מזה. את הכל עד לפה. איך אני מריץ הכל עד לפה? עוד פעם, run time, run before. בסדר, אז אתם רואים, הנה הכל רץ, אתם רואים את העיגולים, הנה הכל, עכשיו הכל בסדר. אני מריץ, ועכשיו הכל טוב. בואו נבדוק. ובאמת רואים, האיבנט קיים, אבל ה-day type נעלם. וזה מה שרציתי. אז ענינו גם על השאלה הזאת. הגענו לשאלה מספר 5. שאלה מספר 5 אומרת ככה. יש לכם ננים בווינספיד? יש ננים בווינספיד? תהפכו את, את הערכים החסרים להיות הערך הממוצע של מהירות הרוח, של הווינספיד. אז איך אנחנו עושים את זה? איזה פונקציה יודעת להחליף ננים בערך מסוים? עכשיו למדנו אותה, נקראת? replace. לא replace? fill na, נכון? fill, למלא כאילו, fill na. בוא נשים פה עוד קוד. אז אנחנו נלך ל-weather, df נקודה, אמרנו ל-wind speed. wind speed, נקודה fill na, fill na זה אומר, תחליף לי את כל הנלים, איזה value מסוים, אז מה ה-value שאנחנו ניתן? את הערך הממוצע, הערך הממוצע של מי? של אותה עמודה, אז אני אקח את העמודה, תראו, פשוט מעתיק אותה, control C, מביא אותה לפה, ואיך אני אומר ממוצע? נקודה? mean. בואו נעשה את זה רק in place. ובואו נסתכל מה קיבלנו, אופס. אוקיי, מה קיבלנו? הערך הממוצע אני כבר יכול להגיד לכם שהוא 8, אתם רואים איפה שהיה לי נן, נהיה 8. אז מהירות הרוח הממוצעת החליפה לי את כל הערכים החסרים. מעולה. מה עוד אני רוצה לעשות? אני רוצה... 6, תראו, ב-6 אומרים ככה, בואו נהפוך את הסטרינגים להיות מספרים. זה למדנו איך עושים את זה. מה הפונקציה שיודעת להפוך? Replace. אז בואו נסתכל על האפשרויות שיש לי פה. יש לי אפשרות ראשונה rain, שנייה sunny, שלישית snow ורביעית cloudy. אז בואו
ניתן ערכים חדשים בעזרת replace. אז איך אנחנו עושים את זה? הולכים ל-weather df נקודה שם העמודה, הפעם היא באמת event, לא כמו מקודם, ו-replace. replace אמרנו מה מקבל את פרמטר, הפרמטר הראשון, אני לא צריך אפילו לרשום את השם שלו כי הוא ראשון, מה הוא יהיה? צריך, זה לא דיקשנרי? דיקשנרי, מצוין. ואמרנו, איך אנחנו נעשה את זה? הערך הנוכחי, הקיים, עם מה שאני רוצה להחליף. אז בואו נחליט שאני נותן מספר מ-0 ועלה, ומעלה, לפי דרגות הקור. בסדר? אז כשיש לי סנאו, אז זה 0. אחר כך מה יש? יותר, אחרי זה ריין, נכון? rain זה יהיה 1 ואחר כך cloudy זה יהיה 2 ומה נשאר? sunny זה 3. טוב, נעשה in place ו-weather df. אז תראו מה קרה, במקום rain קיבלתי 1, במקום sunny קיבלתי 3, ומה שהיה none נשאר none. אני הייתי מעדיף קודם כל להיפטר מהנאנים, ואז לעשות את זה, אבל בוא נגיד שבכוונה עשיתי ככה, בכל מקרה אני צריך לטפל בהכל, כן. גיא, אם אני רואה שהאבנט, למה זה 1.0? בגלל הנאנים. בגלל הנאנים. בגלל שיש נאנ... אם לא יהיה נאנ, זה יהיה 1. אז הוא אומר, אני לא יודע מה התכוונת. כן, אם לא היית שמה נאנ, אז אני נותן לך מספרים שהם מספרים... שלמים? אינטים, שלמים. בגלל הנאנים, הוא אומר, אני מחמיר, אני לא יודע מה התכוונת, כי אני רואה שאתה מערבב לי פה מספרים עם משהו שהוא לא יודע מה הוא, אז אני אחמיר, אני אגיד שזה פלוט. בסדר? אוקיי. כדי לא להרוס לך אחר כך, אני לא יודע למה התכוונת. זה כאילו... אבל גם בווינספין זה כאילו... כן, אבל בווינספין זה תמיד היה, זה תמיד היה פלוט מההתחלה. אוקיי. זה תמיד היה פלוט מההתחלה. טוב. יש פה בעייתיות מסוימת שאני רוצה לדבר עליה. כשאני אמרתי לכם בואו נחליף סטרינגים במספרים, אמרתי לכם, בואו נעשה את זה רק על משהו שהוא בינארי, כלומר, true, false, yes, no, female, male, בסדר? בינארי זה אומר שתי אפשרויות, פה יש לנו 4 אפשרויות. ואיך שבחרנו, אמרתי לכם, בואו נעשה את זה מהקר לחם. כשיורד גשם זה הכי קר, וכשיש שמש אז הכי חם. מה בעצם עשיתי? שמתי סדר, נכון? סידרתי את הערכים פה. נתתי לסדר משמעות. נתתי בעצם לכל אחד מהמספרים פה משמעות. עכשיו אמרתי לכם, אתם מבחינתכם יכולים עכשיו להסתכל על המספרים פה ולהגיד הכי קר, הכי חם. אבל מי החליט שהמשמעות, ותראו, ברגע שעשינו את זה ככה, זה נותן איזשהו משקל להחלטה שהמודל יעשה. יכול להיות שהמודל הזה, עבור השאלות, יעדיף נגיד טמפרטורות גבוהות יותר. בגלל מה שעשיתי, בגלל שאמרתי ששלוש הוא יבוא לפני אפס, שמתי סדר. בעצם אמרתי שסני הוא יותר חזק מסנור. אבל זה לא באמת ככה, אין פה משמעות לסדר. אז מתי אני אבחר לשים סדר עולה? רק שיש משמעות. מה שעשיתי פה לא תקין, אני רק רוצה לדבר על זה כרגע, גם בהרצאה אתם תדברו על זה כשיגיע היום ותהיה לכם הרצאה. אבל מה שחשוב להבין זה שהסדר הזה משנה לי את המודל. יש לו השפעה על המודל, ולכן אני אשתדל לא לשים פה סדר. אוקיי? מה כן, מתי אני כן יכול לעשות, לשים מספרים עולים במקום קטגוריה? נגיד, והיה לי איזה ציון. כמו באמריקה, יש, הציונים הם סטרינגים, A, B, C, D, E ו-F, נכון? אז את זה בסדר להפוך למספרים. כמובן שאני אבחר במספרים A שיהיה 10 ו-B שיהיה 9 וכן הלאה וכן הלאה. ו-
ואז זה בסדר, ואז זה הגיוני, כי לכל קטגוריה גם מתאים מספר בסדר מסוים. אבל פה אין לזה שום משמעות. למשל, אם אני בן אדם שמאוד אוהב סנובורד, סנובורדינג, אז אני אגיד שסנוב זה שלוש, זה הכי חשוב מבחינתי, ואחרי זה אני אגיד, ובסוף אני אשים את ריין, נגיד, כי ריין אני לא יכול לגלוש שיש לי גשם, כי זה הורס לי את כל השלג. בסדר? אני אעדיף אפילו שיהיה לי קלאודי, או אפילו סני, אין לי בעיה. טוב, אז שימו לב לדבר הזה. הדבר האחרון שאני רוצה להראות, בעצם השאלה האחרונה אומרת ככה. בואו נסתכל על הטמפרטורה. ומה לדעתכם צריכה להיות הטמפרטורה בתאריך הזה? איפה מה שסימנתי לכם עכשיו? מישהו יכול לנחש? אתם רואים שהטמפרטורה חסרה. אבל בתאריך הזה, השישי לראשון 2017. הממוצע בין יום לפני ויום אחרי. כן, אז זה 30, נכון? כי לפני זה היה 28, אחרי זה היה 32, וזה ממש יום לפני ויום אחרי. אז אני אשים פה 30. אבל בואו נסתכל פה רגע. בואו נסתכל, מה לפי דעתכם צריך להיות הערך כאן? ברביעי הראשון. זה יותר קרוב ל-28. יותר קרוב ל-28 מאשר ל-32, נכון? יותר הגיוני. מצוין. את צריך לחלק ולהגיד, אוקיי, אני כאילו מתקדם בחלקים שווים לכיוון למצוא את הערך החסר, בהתאם למה? בהתאם לזמן, נכון? בהתאם לזמן שהייתי רוצה להשלים את החסר. ולזה, זה נקרא אינטרפולציה. בסדר? אינטרפולציה זה אומר, בואו נשים, כאילו, נמלא את החלק האינטר, הבין לבין החסר, בהתאמה לזמן. בסדר? בהתאמה לאיזה פיצ'ר מסוים. במקרה הזה, אנחנו נגיד לפונקציה, תעשי את זה לפי הזמן. אז בואו נראה איך זה נעשה. נוסיף פה עוד קוד אחד. ואני אראה לכם איך הפונקציה הזאת עובדת. בשביל שנוכל לראות מה היה לפני ואחרי, אני אוסיף עוד עמודה. להוסיף עוד עמודה זה ממש לעשות, זה הסינטקס, מרובעים בשם העמודה החדשה, ונפעיל את הפונקציה. לפונקציה אני קורא, אני אפעיל אותה על הטמפרצ'ר, והיא נקראת ממש אינטרפולייט, תבצע אינטרפולציה, ושימו לב מה היא מקבלת, לפי מה? לפי מה? אז כדיפולט זה פונקציה שהיא פונקציה לינארית, כלומר מסתכל ממש כאילו על גרף לינארי ומשלימה, או שאני יכול להגיד לה, תסתכלי על העמודה שיש בה איזשהו קשר לזמן. אז אני אבחר שמתוד יהיה לי, שימו לב, אני ממש חושב time אומר, לך לעמודה שקשורה בזמן. מהי העמודה שקשורה בזמן? פה. זאת, נכון? Yeah. האינדקס. התאריך. תאריך זה עמודה שקשורה בזמן, ובגלל זה הפכנו את זה לדייטיים, כי זה מה שהוא מחפש. ועכשיו, תבצע את ההשלמה, תבצע את האינטרפולציה. בואו נסתכל שנייה על הטבלה מחדש. ותראו מה קיבלנו. קיבלנו שיותר קרוב ל-28, זה 29, כי היינו ברביעי יום אחד לפני. אתם רואים? ולא המרכז בין 28 ל-32, לא החצי, לא הממוצע. לעומת זאת, בין 28 ל-32 בדיוק עבר יום אחד, ולכן אני מלא 30, וכן הלאה וכן הלאה. הנה פה מילאנו 32.66, 33.33. אז החלוקה היא חלוקה הגיונית ושווה בהתאם לזמן. כן. אני לא כל כך מבינה מה האינטרפולציה הזאת היא עושה, כאילו איך אני יכולה להשתמש בזה מלבד התרגיל הזה, כאילו... זה בדיוק לערכים חסרים, היא משלימה ערכים חסרים. לפי מה את רוצה להשלים אותם? לפי זמן. מצאתי את זה לפי זמן. אבל אני משלימה את הערכים של הטמפרטורה לפי משהו מסוים? כאילו אני משלימה משהו לפי, אוקיי, לפי דאטה קיים. לפי התאריך. סבבה. לפי התאריך, אז לפי הזמן. אם היית רוצה לפי משהו אחר, אז יש פה כל מיני אפשרויות. אנחנו נעבוד רק עם זה. אם בכלל, כן? אם בכלל.
אנחנו עובדים עם המתוד, אבל המתוד זה כאילו אני שמה... כרגע את מכירה מתוד שווה טיים, ואם תצטרכי להכיר משהו נוסף, אני אכיר לך אותו קודם. בסדר? אל תדאגי. או שאני אגיד לך בפירוש מה לעשות. אני לא אפתיע אותך. אחלה. אז בזה סיימנו את התרגיל. יש לנו רבע שעה, זה בדיוק הזמן שאני צריך בשביל להראות לכם את המשך המחברת. שימו לב, המחברת עוד ממשיכה. אנחנו נגיע, המטרה שלי זה להגיע עד לאוטליירים היום. זה בעצם מה שהגעתי עם כל הקבוצות האחרות. זה מה שהתכנון היום. אז בואו נמשיך. אני רוצה לדבר איתכם על פיצ'ר סלקשן. פיצ'ר סלקשן, אמרתי לכם, אנחנו ממקדים, מה שאנחנו עושים היום זה pre-processing, או preparing the data. אנחנו מתחילים לעבוד על הדאטה שלנו ומצמצמים אותו. מה שלא צריך אנחנו מעיפים. בואו נסתכל שנייה על ה-hard data frame. תסתכלו רגע, יש לי עמודה שהיא השם של אותו פציינט. אם אני רוצה לנבא האם לפציינט יש או אין מחלה, לא עלינו מחלת לב, האם משנה לי איך קוראים לו? האם לא. המידע הזה רלוונטי? לא. ולכן בצורה בסיסית אני אעיף את המידע שלא תורם לי שום דבר. ולכן כדאי להעיף שמות נגיד. שם לא עוזר לי בשום דבר. למשל, אם היה פה עמודה של מספרי תעודות הזהות של כל האנשים שהגיעו, אני לא עכשיו, זה לא מעניין אותי. המספר תעודת זהות לא ישפיע לי על על ההחלטה האם יש לו או אין לו, או אין לו מחלה. להפך, הוא יכול אפילו להזיק לי. זה יכול לבלבל לי את המודל. ולכן אני אעיף. אני אעיף דברים שהם לא רלוונטיים, ואני מעיף מה שלא עוזר לי. במקרה הזה, השם הוא בהחלט משהו שהוא לא רלוונטי. מה עוד לא רלוונטי? משהו שיש לו zero variance. variance זה שונות. מה שיש לו שונות אפס, זה אומר שהוא במילים פשוטות לא משתנה. מה זה לא משתנה? זה אומר שהערך שלו תמיד קבוע. נכון? אם הוא לא היה קבוע, אז היה לו שונות. הוא היה משתנה. היה לו מרחק מהממוצע. מרחק מסוים, היה איזה מרחק מהממוצע לערכים מסוימים. אבל בוא נסתכל כרגע מה יש לנו פה. אני מריץ N unique. N unique אומר לי number of unique values in each column, מספר הערכים השונים. אני מחפש משהו שלא משתנה, ואני רואה שהליבר פונקשן הוא לא משתנה. אם הוא לא משתנה, אז הוא לא תורם לי שום מידע. אני אתן לכם דוגמה. אם נגיד ואני רוצה להגיד אם לבן אדם יש קורונה או אין קורונה, וכשאני מגיע לעמדה של הבדיקה, הם שואלים אותי גם כמה אצבעות יש לך ביד ימין. ואז אני אומר להם חמש. אני וכל מי שאני חס וחלילה אלף אחד לא חסר אצבעות, אבל כל מי שהגיע באותו יום או באותה תקופה, לכולם היה חמש אצבעות. האם זה מה? אבל חלק היו חולים בקורונה וחלק לא היו חולים בקורונה. אז מכיוון שלכולם הייתה אותה תוצאה, אני לא יכול להגיד שמספר האצבעות משפיע לי על אם יש למישהו קורונה או אין למישהו קורונה. או במילים אחרות, בואו נסתכל על הבסיס נתונים הזה, על המידע פה. אם הכבד תקין לכולם, אז זה לא אומר שיש קשר בין כבד, אני לא יכול להגיד שיש קשר בין זה שהכבד תקין לזה שאותו פציינט חולה או לא חולה. כי אין לי פה משהו שהשתנה, כולם תקינים. אם לאלה שלא היו חולים, הייתי רואה שגם הכבד שלהם לא תקין, אז הייתי אומר, יש קורלציה. בסדר? שימו לב למילה שאני משתמש בה עכשיו, קורלציה. קורלציה זה אומר, זה בא מהמילה correlated. correlated זה אומר משוייך. אחד כאילו משפיע על השני. אחד מתייחס לאחר. כלומר, משהו אחד משפיע על משהו אחר. פה אין שום השפעה, כיוון שאותו פיצ'ר לא משתנה אף פעם. ולכן אותו אני אעיף. אז איך אני מעיף פיצ'ר? שוב, דרופ. ואנחנו נגיד את שם הפיצ'ר. אז שם הפיצ'ר זה liver function. ו-axis. אמרנו אחד. ו-in place. שווה טוב. טוב, אז העפתי את הפיצ'ר הזה. אפשר לראות שהוא כבר לא קיים. והוא לא משפיע עליי על המודל.
איך עוד אני מעביר, אני מעיף פיצ'רים? אז תסתכלו, יש פה, דיברנו על קורלציה, אמרנו קורלציה זה בעצם איך משתנה אחד מתייחס למשתנה אחר. איך נוכחות של גורם אחד, פיצ'ר אחד, משפיעה על גורם אחר. ואיך קורלציה עובדת? יכולה להיות חיובית ויכולה להיות שלילית, אבל מה שחשוב להבין זה שאני אחפש תמיד ערכים גבוהים. מה זה ערכים גבוהים? קרובים בערך מוחלט לאחד. כלומר, משהו שהוא עם קורלציה גבוהה, הוא קרוב לאחד או קרוב למינוס אחד. משהו שהוא בסביבות האפס, אתם רואים, רוב הערכים פה הם 0 נקודה, 0 נקודה, 0 נקודה. זה אומר שהקורלציה נמוכה. בואו נבין איך אני קורא את הטבלה הזאת. שימו לב על הערך הזה, 1, 1, 1, 1 באלכסון, כי מדובר באותו, אתם רואים שיש פה את כל הפיצ'רים כשורות וכל הפיצ'רים כעמודות, אז באלכסון יש לי את אותו אחד עם עצמו. אז ברור שיש התאמה בין אותו פיצ'ר לעצמו באופן מוחלט, כלומר, age מתנהג כמו age, ולכן הקורלציה היא מאוד גבוהה. אבל איך רמת הקולסטרול קשורה ל-age, איך היא משפיעה על רמת, אם יש קשר בין ה-age לקולסטרול, אז אני רואה 0.2. 0.2 זה אומר זניח, אין השפעה מהותית. בסדר? אני אחפש דברים שהם עם השפעה מהותית, אבל אני לא יודע מה איתכם, אני רואה כל כך הרבה מספרים, אני מתחיל להתבלבל. אני אחפש משהו שהוא גדול מ-0.5 בערך מוחלט, בשביל להגיד לי שיש איזה קשר בין משתנה אחד למשתנה אחר. עכשיו, בצורה כזאת, כן, יש, יש, אבל נורא קשה לראות את זה. נורא קשה לראות, כי יש הרבה מספרים, וזו עוד טבלה יחסית קטנה. מה אני צריך לעשות? יש, למדנו שבוע שעבר, מי שהיה בסדנה, איך אנחנו מציירים מה שנקרא heat map. אז בואו אני אקח את הקוד כבר מוכן, ואני, כאילו מה אתם צריכים לעשות? אתם צריכים ללכת לפה, ללכת לקישור למחברת הסדנה, לפתוח אותה, איך שהיא תיפתח, אתם תפתחו פה מצד שמאל את ה-table of contents, ותחפשו heat maps, heat map, heat map, heat map, donut, horizontal, הנה, heat maps. תלחצו פה, ואתם תראו דוגמאות של heat maps, תקחו את מה שכתוב עליו heat map, הנה זה זה, ממש תעתיקו, בסדר? ותשנו את הפרמטרים המתאימים. עכשיו בואו ניקח את זה כבר, יש לי את זה כבר מוכן בפתרון, אז עשיתי את זה כבר בשבילנו. ונסתכל על הקוד, אני רק אסיף פה שורה ששכחתי, להעתיק פיג, פיג, נקודה שורה. אז מה הקוד הזה אומר? יש לנו figure, שזה התמונה שאותה אנחנו הולכים להציג, אנחנו מוסיפים לה trace, trace זה בעצם הסוג של הגרף שאנחנו נבחר, והסוג הוא heatmap. heatmap מקבל שלושה פרמטרים, פרמטר ראשון, בוא נסתכל עליו, על ה-x, זה בעצם השם של העמודות בציר כן, העמודות בציר ה-x. y זה השם של הנתונים על ציר ה-y. אתם רואים, פשוט אני מביא את ה-columns. columns זה מחרוזות, זה המחרוזות, זה שמות העמודות. זה בעצם כל מה שכתוב פה. ועכשיו, אני רוצה לתת נתונים. אז הנתונים זה ה-z, וה-z זה אותה טבלה שכתובה פה, הקורל, טבלת הקור, טבלת הקורלציה. ממש הנתונים האלה, אתם תראו, ממש מינוס וכל אלה, ממש כל המספרים פה, זה אלה היו הנתונים. ועכשיו אפשר גם לשים כותרת ולהציג את ה-heatmap. אז ככה היא נראית. ושימו לב, אנחנו עובדים עם פלוטלי. בגלל שאנחנו עובדים עם פלוטלי, אז תראו איזה יופי, אנחנו מקבלים ממש לעזר את המקרא, אנחנו פשוט צריכים לרחף מעל כל אחד מהריבועים האלה, מהמשבצות האלה, ואנחנו יכולים לדעת מה הערכים שיש ומה ה-x, מה ה-y. בואו נבין עוד משהו. יש לנו מקרא מצד ימין. המקרא הוא בין 1 למינוס 1. אתם רואים? בין 1 למינוס 1. כלומר, אני אחפש קורלציה גבוהה. קורלציה גבוהה, אמרתי לכם, זה משהו שהוא לא סביב ה-0, אלא סביב ה-1. אז כל משהו באזור הכתום ורוד סגול, כל משהו פה בעצם זה ערכים נמוכים מדי. ואני אחפש לכיוון הצהוב בעיר, או לכיוון הכחול.
ומה אני רואה? שצהוב בעיר אין לי, נכון? יש לי נגיד את זה שהוא כתום, אז אתם רואים, אז זה 0.42, לא מספיק טוב. אני אחפש, אין לי יותר צהוב מזה, אבל יש לי ממש ערכים שהם עם קורלציה מאוד מאוד גבוהה, מינוס אחד, הכי גבוהה שיש. בסדר? זו קורלציה שנקראת קורלציה הפוכה, כי במינוס, כרגע לא משנה אחד או מינוס אחד, אנחנו מסתכלים על הערך מוחלט, ואני רואה שיש דמיון בין שני הפרמטרים האלה, fasting blood sugar ל-A1 test. מה זה אומר קורלציה הפוכה? בואו נסתכל עליהם, על שני הפרמטרים האלה, על שני הפיצ'רים האלה, ותראו מה זה קורלציה הפוכה. מה אני רואה? שכשזה 1, השני הוא 0. וכשזה 0, השני הוא 1. אתם רואים? וזה ככה מחזיק לאורך כל השורות. זה נקרא קורלציה הפוכה. בעצם, 1 יכול להגיד משהו על השני. פיצ'ר 1 מעיד על הפיצ'ר האחר. במקרה הזה, פיצ'ר 1 אומר, מספיק לי במודל לקבל, לדעת את כל הנתונים גם על הפיצ'ר האחר. כלומר, תגיד לי איך fasting blood sugar מתנהג, ואני יכול להשליך מזה איך מתנהג A1C test, נכון? כי הקורלציה ביניהם היא מאוד גבוהה. היא גם הפוכה, אחלה. אז זה יגיד בדיוק הפוך ממנו, אבל אני יודע בדיוק מה יהיה הערך של השני, אם אני אקח רק אחד מהם. וזה מה שנעשה. אנחנו ניקח רק אחד מהעמודות האלה, ואת השנייה אני אזרוק. אז החלטנו לזרוק את A1C test. וזה מה שנעשה. אנחנו נחפש פיצ'רים שהם highly correlated אחד לשני, כלומר שיש ביניהם, קורלציה גבוהה, ואם הם בעצם אומרים את אותו דבר, אז יש ביניהם קורלציה גבוהה, ואנחנו ניפטר מאחד מהם. בסדר? או נשאיר רק אחד מהם, בוא נגיד ככה. אם יכול להיות שיש גם שלושה, ארבעה, שאומרים בדיוק את אותו דבר. אחד מהם אני אוותר עליו. אחד מהם אני אשאיר, ואת כל השאר אני אעיף. בסדר? אז זה משהו שעוזר לי לצמצם את הטבלה שלי. למה אני רוצה לצמצם את הטבלה שלי? טבלה יותר קטנה, פחות חישובים. פחות חישובים, אני מקבל תוצאות יותר מהר, אני משקיע פחות זמן, פחות מאמץ. אז עד פה קורלציה, אתם תעברו על זה, אני מקווה בקרוב כשיחזרו ההרצאות. דבר אחרון שיש לנו לראות היום, ובזה נסיים, תראו, זה ממש שלושת הדברים האלה, זה אנחנו ממש בסוף, זה בינינג. בינינג אני חושב שהספקתם לראות בהרצאה הראשונה, אם אני לא טועה, ואם לא, אז לא נורא, אני עכשיו אסביר לכם מה זה. בינינג זה ממש לשים בסל, כאילו ממש בסקטים כאלה, אני רוצה לשים בתוך בין. בעצם מה שאני, הפעולה שאני מבצע זה לחלק לקטגוריות מסוימות פיצ'ר מסוים. למשל, החלטתי לעשות את זה עבור הקולסטרול. אני רוצה עכשיו להגיד, במקום להגיד מה הערך של הקולסטרול, להגיד האם הוא קולסטרול נמוך, בינוני או גבוה. או רמה, רמה 1, רמה 2, רמה 3. בסדר? אז איך אני עושה את זה? אז נתחיל דווקא בלייבלס, כי זה קל להבין. אז רמה 1 זה 1, רמה 2 זה 2, ורמה 3 זה 3. בסדר? עכשיו, הבינס זה הסלים. בעצם זאת רשימה שמבקשת את התחומים. אז איך אני מעביר את התחומים? אני אומר, תחום התחלתי זה 0, התחום הבא זה 199. אז מ-0 עד 199 נכנס הלייבל הראשון. עכשיו, תראו מה אני רושם, אני לא רושם 200 עד 399, אני רושם רק 399. כי לבד הפונקציה יודעת לקחת את הערך הבא אחרי הבין הראשון. כלומר, היא אומרת מ-0 עד 199 כולל זה עבור 1, ומי לא כולל 199, כלומר מ-200 עד 399 זה הערך השני, זה 2. עכשיו, הדבר הבא שאני ארשום, זה לא 400, אלא 599. אז 599 זה בדיוק בין 400 ל-599, מתאים לקטגוריה השלישית. אז בואו נראה איך אנחנו מוסיפים עמודה חדשה, אתם רואים, אני ממש מוסיף עמודה חדשה, שנקראת cholesterol level, אז ככה אני מוסיף עמודה חדשה, והפונקציה שאני אשתמש בה כדי לבצע את הפעולה הזאת נקראת cut. קאט יודעת להוסיף, בדיוק לעשות את זה, את הדבר הזה של בינינג.
יודעת לקבל, לקחת X, ש-X זה ה... אני אעיף שנייה את זה שלא יבלבל אתכם, X זה העמודה שאותה אני רוצה לפצל לקטגוריות, במקרה הזה זה קולסטרול, אז heart df נקודה קולסטרול, היא תקבל את ה... את ה... את הבינז שהכנתי מראש, זה הטווח של הערכים, והיא תקבל גם את הלייבלים, שגם אותו הכנתי מראש. זה הכל. בואו נראה איך זה נראה. אז שימו לב, הנה עמודת הקולסטרול המקורית, ואם אני מסתכל בסוף, הוספתי לי עוד קולסטרול לבל, עמודה חדשה, ואני רואה את הקטגוריה 1, 2 או 3. בסדר? בוא ניקח קצת יותר, בוא ניקח 30 שורות, שתוכלו לראות שבאמת יש יותר מ-2 שם שמופיע. אז הנה, 3, 1, 2, אתם רואים? אז יש כל מיני קטגוריות שלות, 1, 2 או 3. האם זה בסדר להגיד 1, 2, 3? האם מותר לי לעשות את זה? לפני כמה דקות דיברנו על להוסיף, להחליף. יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. יש לזה משמעות, בדיוק. זה בסדר. לזה הסדר פה הוא חשוב. אחד בא לפני שתיים, לפני שלוש. זה דרגת החומרה. אז זה בסדר. זה תקין. יופי, טוב מאוד. אני שמח שהבנו את זה. יאללה. אז עכשיו שיש לי את הקולסטרול לבל, למה אני צריך את זה? אני יכול לבצע קרוסטאב. קרוסטאב אומר לי את הדירות, אז אני רואה שיש לי בערך 50 ברמה נמוכה, 250 שזה הרוב ברמה בינונית, ו4 רק מרמה מאוד גבוהה של קולסטרול. אני יכול לסיום לשים הכל בדונט, דונט דיאגרם, זה נראה ככה. את הקוד לזה אתם יודעים מאיפה להביא, ממש להביא ולשנות את הפרמטרים שיתאימו למה שצריך, ותראו מה מקבלים, ממש נראה מאוד מאוד טוב, אפשר ממש להציג את זה בצורה מקצועית לחלוטין, לתת ממש דיאגרמה שמסבירה לנו מה הפילוג, מה ההתפלגות של כל אחד מהרמות הקולסטרול בדאטה סט שלנו. אז אנחנו רואים שהרוב הוא באמת לבל 2, מעט מאוד לבל 3, ו16.2% בלבל 1. טוב חברים, זה הכל היום. אז באמת ראיתם, אנחנו מרימים את הרמה שלנו, אנחנו מתחילים כבר לעבוד ולהתחיל להבין דברים, ה-EDA שאנחנו עושים מתקדם ברמה שלו, אנחנו מצליחים לחקור דברים יותר לעומק, מנקים כבר את הדאטה סט, עובדים על משהו שהוא כבר יותר טהור, ואפשר להתחיל לבנות עליו מודלים ולעשות פרדיקציות. אם אין שאלות, אני רוצה רק להזכיר לכם שיש לכם פה מטלה כבר, אז יש לכם מטלה, מתוך המטלה הזאת, ההגשה שלה היא לעוד שבועיים, ואתם יכולים לענות, יש בסך הכל 12 שאלות, אתם יכולים לענות, יכולים לעבוד בזוגות, יש לכם פה מקום לשני סטודנטים לשים, או ביחידים, מה שתחליטו, ואתם יכולים לענות עד שאלה 10. אז תראו, יש פה כבר להציג גם גרפים, דברים כאלה, קצת יותר מסובך, אתם תצטרכו להשקיע פה זמן, בוא נגיד איזה יום של עבודה, אז קחו את זה בחשבון, ולכן ביקשתי גם... מה בכל תרגיל שעה? יום של עבודה או יומיים, גיא? אתם צריכים לתת פה עבודה, כמה שיקח לכם שיקח, אני מקווה שיקח את הזמן, תראו כל אחד והיכולות שלו, מקווה שתצליחו, זה מה שחשוב, אתם צריכים עזרה, אני פה בשבילכם, ואתם יכולים לענות עד... אולי 10A אתם יכולים לענות, גם 10 אתם יכולים לענות, יש לכם רק את בעצם 11 ו-12 אתם לא תספיקו לענות, כי זה החומר של שבוע הבא. בסדר? אז את הרוב אתם יכולים לעשות, תתקדמו, יש לכם מספיק זמן, שבועיים, אתם צריכים עזרה, לא מבינים משהו, שלחו מייל, תעלו בפורום, אני על הדברים האלה, אני עונה די מהר בזמן האחרון. טוב, שאלות נוספות? לא, תודה רבה גיא. תודה, תודה. תודה. ביי, תודה. ביי. ביי.